דולר לאדם. ארקיע. מזג אוויר היום יהיה בהיר, תחול ירידה קלה בטמפרטורות והן תהיינה רגילות לעונה. מחר יהיה בהיר ותחול עלייה קלה בטמפרטורות. בחסות ארקיע, מקדימים להזמין חופשת קיץ במלון מג'יק פלאס אילת, שני לילות כולל טיסות לזוג ושני ילדים, רק ב-3,500 שקלים. ארקיע. את החדשות תביא לשידור ניל שפירה, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים, מדורת יום ראשון בשבוע. לפני שנדבר על המשחק החשוב והקריטי של מכבי חיפה הערב, אני רוצה להגיד שפו לקובי מרימי שריגש בטירוף, ולדעתי נתן ביצוע פצצה אתמול בערב. כל הכבוד לקובי, בכלל אני חושב שכל הארגון של אתמול בערב היה סופר מרגש ומיוחד. נהננו, חבל שלא הגענו למקום יותר טוב, אבל בכל זאת אני חושב שהיה ביצוע פשוט יוצא מן הכלל ומרגש. הערב, בסמי אופר, מכבי חיפה מגיעה לאחד המשחקים החשובים ביותר של העונה, משחק שהיא חייבת לנצח אותו, אבל אני חושב שגם, אתה יודע, אני אומר, אתה יודע, דיברנו מקודם, אני ודולב ובן, אני חושב שמעבר לעניין של אירופה, המשחק מקבל חשיבות בהרבה יותר גדולה, בגלל שזה מכבי תל אביב, ומכבי חיפה צריכה לדעת לנצח את המשחק הזה, משחק האחרון שנה בסמי אופר מול הקהל שלה, אז מכבי חיפה חייבת לעשות ניצחון לדעתי, ואחר כך לעשות את החישובים החשובים לאירופה. בדקות הקרובות נתכונן למשחק, לכל מי שרוצה לעלות לשידור, 0526-250-250. אני פה לכל שאלה, חברים, בואו נתחיל. תומר לוי, ערוץ הספורט וחבר הפאנל, אלן תומר, מה העניינים? אלן, שבוע טוב. שבוע טוב. דורון בן דורואן וחבר הפאנל, אלן דורון. אהלן חברים. דורון, אני רוצה להתחיל איתך, ומכבי חיפה כמובן, מכבי חיפה מגיעה ערב לאחד המשחקים החשובים ביותר של העונה, היא חייבת לנצח, אבל מעבר לניצחון באירופה, כולנו יודעים מה החשיבות במכבי חיפה למכבי תל אביב, ספר לנו על ההכנות. כן, ראשית, מכבי חיפה מגיעה למצב שהיא לא רצתה להגיע אליו, זאת אומרת... ההפסד לחדרה הביא אותך למצב שהגעת. לגמרי, לגמרי, קלקל לא מעט ממצב הרוח, הכניס את המועדון ללחץ, ואפשר להבין את הלחץ הזה, אתה יכול חלילה לאבד את משחקים הקרובים ואתה לא מוצא את עצמך באירופה, ואז בהחלט גם ההכנות הם יהיו הכנות בהתאם והכל ייראה אחרת, והביקורות וכל מה שמכבי חיפה רצתה להימנע, ובטח אחרי תקופה סך הכל תקופה טובה אחרי שפתיחה נכון, של שלושה הפסדים נכון. ואז מכבי חיפה התחילה להתיישר עם שני ניצחונות והיית בטוח שזהו, אבל כן, מכבי חיפה הכניסה את עצמה לנושא הזה, וזה לא פשוט מול מכבי תל אביב. אני כרגע רוצה לעשות הפרדה בין שני הרצונות. אתה יודע, יש רצון אחד להגיע לאירופה, שזה מאוד מאוד משמעותי למועדון כמו מכבי חיפה, לבין לנצח את מכבי תל אביב. ברור שאת מכבי תל אביב אגב, בן פורט פה כותב לי שמכבי חיפה עדיין לא ניצחה את מכבי תל אביב בסמי עופר במסגרת הליגה. נו, אז זה הזמן. מה יותר טוב מזה? נכון. השאלה באמת, זה תומר מסקר את מכבי תל אביב. באיזה מצב מגיע מכבי תל אביב? הרי אנחנו ברור... כן, אבל רק שנייה. לפני שאתה מדבר על מכבי תל אביב, אני חושב שגם מכבי חיפה לפני חדרה, תתקן אותי אתה או תומר, מכבי חיפה הגיעה במשחק שהוא הכי חשוב בשבילה בעולם, חדרה כבר עשתה את שלה, וניצחה את מכבי חיפה. אז מכבי חיפה נכון. צריכה להסתכל על עצמה לפני שהיא מתרכזת במכבי תל אביב, לא תומר? חד משמעית. קודם כל להתעסק עם עצמה ולהגיע מוכנה למשחק הזה. לא כמו שהגיעה למשחק מול הפועל. היא לא הגיעה, היא לא הגיעה, תומר. קודם כל, שחק כדורגל הרבה יותר אגרסיבי, להיות הרבה יותר אגרסיבי, מול הקהל שלך, בבית שלך. לא, לרצות לנצח, תומר. מה? לרצות לנצח את המשחק, אתה יודע, לעבור ולאכול את הדשא. הרי מה היה הבעיה שאנחנו זיהינו במשחקים האחרונים של מכבי חיפה מול מכבי תל אביב? זה היה נראה קל מדי למכבי תל אביב, זה היה נראה שמכבי חיפה נותנת יותר מדי רספקט במגרש, ואלה דברים שהם יקרו היום. אז גם היום מכבי חיפה תפסיד את המשחק.
אני חושב, תומר, שזה יותר עניין באמת של איכות. מכבי תל אביב הרבה יותר איכותית ממכבי חיפה, וכמה שהיא תרצה חיפה, זה עדיין יותר תלוי במכבי. לא מסכים איתך, תומר, דורון, אפשר לצמצם פערי איכות במוטיבציה, בנחישות. בסדר, אבל אם אתה מגיע למשחק שמכבי תל אביב אלופה כבר לפני 4 חודשים, ואתה בא לסמי עופר למשחק בשבילך שהוא מס של ניצחון, מה, אתה לא יכול לנצח אותו? אז יפה, אתה יכול לנצח, אבל מכבי תל אביב היא עדיין פייבוריטית, אני מסכים עם דורון בנדור. גם נתניה מאוד רצתה לנצח את מכבי תל אביב לפני שבוע, ומכבי תל אביב הייתה בהרכב מאוד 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 חסר, והיא פשוט התפוצצה ונתנה את אחד המשחקים הטובים של השנה. המחליקים של מכבי תל אביב, שכל איביץ' עומד על הקווים, אתה לא תראה לעולם מכבי תל אביב נרפית, מכבי תל אביב שמורידה הילוך, וזו אולי הבעיה הכי קשה שמכבי חיפה תתמודד. תכף אנחנו נדבר על איביץ', קראתי ראיון יוצא מהכלל שעשית איתו. דורון, אבל אני רוצה עוד פעם לחזור למכבי חיפה. מרקו עשה משהו שונה, הוא קיבל איזה סתירה נגד חדרה, מה היה? כן, אנחנו מדווחים מסוף השבוע שהוא כבר חוזר למערך של 3 בלמים, וזה כן נכון לעשות את זה, מכיוון שבכלים שיש למכבי חיפה היא לא יכולה לשחק עם כל הכבוד לחבר'ה הצעירים במערך של 2 בלמים. לכן, אתה יודע, הוא פותח במערך 3 הבא. להגיד לך שזה לא קצת אולי יפגע בחלק הקדמי, יכול להיות שכן. קודם כל, אל תדפוק. אל תדפוק. מכבי חיפה צריכה לדעת איך היא מביאה את הנקודות מהמשחק הזה. והלוואי, ומנשמע שבני יהודה תל אביב, מה שאני בספק גדול מאוד, עושה איזה הפתעה קטנה עם נתניה, מה שלא נראה לי. תראה, ההכרעה בכל מקרה הולכת לעבור למשחק במחזור האחרון, מול מכבי נתניה. שזה מה שיקרה, זה יהיה כמו גמר גביע עבור מכבי תל אביב, עבור מכבי חיפה. ואני מקווה מאוד, קודם כל תנצח היום. תנצח היום, לפחות עשית את שלך. אני חושב שגם מבחינה מורלית, דורון, תומר, גם מבחינה מורלית, משחק אחרון בסמי עופר, לעיני כל כך הרבה צופים, ואתם יודעים מה החשיבות. אתה חייב לעשות פה ניצחון, לתת לאנשים גם לסיים את העונה הזו קצת בטעם מתוק. גם, עזוב רגע את אירופה, אתה יודע, אני בקשר עם כל כך הרבה אוהדים, הם בכלל לא מדברים איתי על אירופה, מדברים איתי על העניין הזה שהם רוצים לנצח סוף סוף את מכבי תל אביב. זה חשוב להם. זה אפשר להבין. אני חושב שצריך לראות על מכבי חיפה שרוצה, שנהרגת על המגרש, שיורקת דם. קודם כל לראות את הדברים האלמנטריים האלה, כי צריך להגיד את האמת, עם יד על הלב, גם אם היה רצון כזה, לא ראינו את זה במשחקים השנה נגד מכבי תל אביב. נכון. ובלי זה, אל תדברו בכלל כדורגל, כי זה לא יגיע. קודם כל שיהיו את הדברים הבסיסיים האלה שנעדרו מהמשחקים מול מכבי תל אביב, אולי למעט המשחק במחזור הראשון בנתניה, אבל כשזה יגיע, גם יגיעו התוצאות אחר כך. אני מסכים. אבל עזוב גם מכדורגל עכשיו, זה באמת לא משנה השיטה, ברור שזה משנה, אבל אתה צריך להביא הרבה דברים שאנחנו לא רואים במכבי חיפה במשחקים מול מכבי תל אביב. אני מסכים איתך לחלוטין. דורון ומרקו עשה איזו אספה מיוחדת, משהו, מה, או שהכל התנהל כרגיל, שנים את השיטת משחק ובאים ומה שיהיה. היה משהו שונה קצת? עובדים בדקדקנות, רואים וידאו כמובן על מכבי תל אביב, מבינים שיכול להיות שמכבי תל אביב תשחק בהרכב שונה לחלוטין מהרכבים שהיא שיחקה בתקופה האחרונה, ועדיין זה ידוע שמכבי תל אביב על כל עמדה יש 2 שחקני נבחרת, ולכן אתה צריך לבוא... את מכבי תל אביב כולם מכירים, השאלה אתה, אנחנו איך אנחנו באים? אז בסדר, עוד פעם, לא פעם ראשונה שמכבי חיפה הולכת לשחק בהרכב שהייתה משחקת עם 3 בלמים כמו את... נכון. אגב, זו דעתי השיטה הכי מתאימה כרגע לסגל השחקנים. נכון, בוודאי, בגלל זה אף אחד לא הבין למה הוא היה צריך להחליף את השיטה מול חדרה, אל תפרוק, תיתן את הגול, נגמר הסיפור. אבל היה קל מאוד, אתה יודע, לבוא ולהשימה את השיטה בגלל היכולת הלא טובה של מרבית השחקנים, להוציא 2, אם אני לא טועה, זה יסן מנחם וקרים פרש, עוד איכשהו קצת שיחקו כדורגל, אבל מעבר לזה באמת ש... מה עם שואה, נראה אותו היום? על הערכתי הוא ישולב. תשמע, אי אפשר לוותר על שואה, עם כל הכבוד שאנחנו, אתה יודע, עם כל העברות משמעת שהיו וכו', להערכתי הוא כן צריך להשתלב, הוא כן צריך לשחק, הוא כן צריך לתת גולים, צריך לפרוע קבלות, חבר'ה, אין הרבה זמן. מכבי חיפה אסור לה בתכלית האיסור שלא להגיע לאירופה. זה גיבנת, ואני אומר לכם עוד פעם, אני זוכר את 3 שנים האחרונות, מכבי חיפה פעם אחד עם גאל אוזון, ככה את הפלייאוף העליון, ועשה אותו גרוע, מה קרה אחר כך? אחר כך עם פרד רוטן פלייאוף תחתון גרוע, ואחר כך יודעים מה קרה. אסור שעכשיו לא יהיה אירופה, כי זה יכול, הגיבנת הזאת במכבי חיפה זה הדבר הכי גרוע. אתה צריך לבוא עם משהו חדש לעונה הבאה, עם אנרגיות חדשות, אנרגיות טובות, ולכן כולם חוששים מהעובדה, ואגב זה יכול, זה תסריט לא דמיוני, זה תסריט שמכבי חיפה לא תגיע לאירופה, בהחלט הוא בר ביצוע. ואתה חייב קודם כל לנצח היום, איך אמרת, העניינים, בשביל עבור ועבור האוהדים שלך, חייב. עבור עצמך. אגב, אני חושב שאם אתה עושה גם ניצחון היום, זה יתך כל כך הרבה ביטחון לשבוע הבא מול נתניה, אני לא רואה ש... הכל פתוח מול נתניה, עזוב, נתניה זה קבוצה... ברור, אבל אתה חייב קודם כל לנצח היום, אתה לא יכול לוותר על המשחק. תומר, אבל דורון מדבר פה על דברים שהם כל כך חשובים והוא צודק. חלילה אם מרקו לא עושה אירופה, כל ה... אתה יודע, המהפך הזה שמרקו עשה פה, לא יש לו שום דבר, תומר. תראה, קודם כל, אני חייב להגיד לכם, אירופה זה מאוד מאוד חשוב למכבי חיפה, אין בכלל ספק.
אני חושב שאם הוא לא עושה אירופה, אי אפשר להגיד שפתאום הכל לא שווה והכל לא זה, כי הוא כן עשה משהו. ברור. ברור שאירופה זה מאוד חשוב. נכון. ברור, אין ספק בכלל, ואנחנו מבינים את החשיבות. כן, אבל זאת תהיה תומר חותמת למהפך הזה שמרקו בכל זאת עשה פה. תסכים איתי, אתה יודע, זה יתעצם בטעם מאוד מאוד מתוק עם שנה הבאה מרקו, עם השנה מרקו הוביל אותך לאירופה. זה ימנף אותך. אגב, אני גם יכול להגיד לך, אולי אני טועה, תקנו אותי אתם, אתם בקשר עם אנשי מכבי חיפה. אני חושב שאת כל ההכנות לעונה הבאה ורכש עצרו את הכל לראות אם מכבי חיפה באירופה או לא. אם מכבי חיפה לא תהיה באירופה, יתכוננו אחרת. לגמרי. חד משמעי. אז זה סופר חשוב, אבל השאלה היא יותר עמוקה מבחינתי, מה זה אחרת? חז וחילה אין אירופה. אז מה יעשו פה? קבוצה בינונית? לא, אני לא חושב. אז מה יהיה? מה? תומר, אם אין אירופה, אז מה יהיה? א', יש לך לדעתי פשוט יותר זמן לקבל את ההחלטות אם אין אירופה. וזה לדעתי לאו דווקא דבר רע. לא, השאלה שלי מבחינת תקציב, הוא יהיה יותר קטן, הוא יהיה יותר גדול. כאילו, מה יהיה? ישירו פתאום את פריי, יגידו, בוא נה, אין אירופה, כסף לא נכנס. קודם כל, אני חושב שיאנקל יקטין את התקציב בכל מקרה. אוקיי, אוקיי. גם אם לא יהיה אירופה, התקציב של עכשיו יישאר כתקציב. הוא לא יקטין והוא לא יצמצם את התקציב. הבנתי. להפך, אנחנו יודעים, אנחנו מדברים על זה, שהקבוצה מוגבלת ויש רצון מאוד גדול לחזק את הקבוצה. לכן מי שחושב שהתקציב יקטן אם לא היה אירופה זה ממש לא נכון. אתה בכל מקרה, גם בלי קשר לאירופה, אתה צריך לבנות קבוצה חזקה יותר הנקודה. שתתחרה בצורה רצינית יותר בצמרת. נכון, נכון. דורון, מה אתה אומר? אני חושב שזה ישפיע על עתידם של לא מעט שחקנים שהיום נמצאים בסגל. זה עדיין לא מונע ממבעד מכבי חיפה לבוא ולהתחזק ולחשוב בגדול. אין ספק שהאיכות לאירופה היא שונה מהאיכות לליגה. גם יותר לחוצה. בדיוק, יותר לחוצה, ולכן צריך לקחת את זה בחשבון. אגב, תומר, דורון, סליחה שאני קוטע אותך, דורון, זה היה כאילו, לאורך השנים שאני הייתי במועדון ואתם סיכרתם, אירופה כאילו זה היה דבר שהוא היה בקבוע. אני לא יודע מה זה הכנה יותר לחוצה, כאילו זה היה ברגיל, כאילו למה פתאום זה כל כך מלחיץ? כי זה כבר לא בשקרה. כי אתה כבר כמה שנים לא באירופה, אני מוציא את האקסידנט שהיה עם נום הקליו. אתה הרבה שנים לא נמצא באירופה, כשאתה לא נמצא באירופה, הערכות שלך לליגה היא אחרת, יש לך הרבה יותר זמן לקבל החלטות. פה אתה תצטרך לקבל החלטות ממש מהירות במידה בטחי לאירופה. תומר, בחיית תומר, תומר. כדי שהקבוצה תוכל לעמוד. תומר, אבל אתה לא פרייר. אתה לא פרייר, וגם דורון לא, וגם אני אולי לפעמים. אבל אני חייב לשאול אתכם שאלה. מה זה לקבל החלטות? כאילו, אתה רוצה להגיד לי שהצוות המקצועי, או מי שמקבל את ההחלטות, ינקלה או כל החבר'ה מסביבו, עדיין לא יודעים מה לעשות? לא, ברור שהם יודעים. כאילו מה, פתאום יתעלה לאירופה, אז הזרים יהיו תותחים. רגע, תומר, שנייה, תומר, יקירי, שנייה. אם פתאום הגעת לאירופה, אז פתאום כולם תותחים וטובים, ואם לא הגעת, אז פתאום... לא, כאילו... להפך. אז תסביר. אבל אם משחקנים שקיימת לגבי להחלטות. קטן, כן. אבל אם משחקנים שקיימת לגבי מתלבטות עכשיו, אם אתה באירופה, אתה תצטרך לקבל החלטות גם אם אתה לא שלם עצמם. אם אתה בליגה, יש... תומר, אם אתה עדיין לא שלם... תומר, בכלל תומר, אם אתה עדיין לא שלם עם השחקנים שאתה מכיר כבר כל כך הרבה זמן מקרוב, אם זה זה או לא זה, אז השבועיים האלה ישנו לך הגעה לאירופה, תומר? זה מה שעשית כל ההבדל לדעתך? יכול להיות, יכול להיות. לא יודע, אני חושב שבמקום כזה... ברוך לחלוטין שלמים עם כל ההחלטות לגבי הסגל. לא יודע, אני חושב שבזמן כזה, דורון, תקן אם אני טועה, 99% מההחלטות כבר צריכים להיות בונקר בפנים, אתה כבר צריך לדעת מה הכיוון שלך. אז אני חושב שמכבי עדיין מחכה לנושא של אירופה, מבחינתה, זה לא כמו שאתה אומר. אתה צריך 100%, אתה יודע, גם אם אתה לא באירופה או באירופה, להיערך אותו דבר, לא, זה הרבה תלוי, חבר'ה, יש פה הרבה שחקנים שנמצאים על המדף, שאתה יודע שאתה יכול אולי להשתחרר מהחוזים שלהם, לא להשתחרר, זה מסובך מאוד, יכול להיות... רגע, אז תסביר לי, אם אז אנחנו באירופה, אתה כן משתחרר מהם או לא משתחרר מהם, זה מה שאני רוצה לדעת. תשמע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, תשמע, יש פה הרבה הרבה... מי, איזה שחקנים, דורון, תן לי שמות, מי? אני סתם אתן לך דוגמה, רמי גרשון כזה, שעולה לך כל כך... רגע, אז אם אנחנו באירופה, גרשון נשאר או לא נשאר? יכול להיות שלא, ואם אתה נשאר, יכול להיות שכן. אז מה קורה פה? אם אתה תתקדם, יניב, אם אתה תתקדם בשלבים באירופה... תומר, אתה יודע איזה קבוצה אתה צריך לבנות פה? תומר, אתה יודע איזה קבוצה אתה צריך לבנות פה בשביל להתקדם שלבים באירופה? אני לא מדבר להגיע לשלב הבתים. אפילו אם אתה מגיע לשלב הפלייאוף בליגה האירופית, אפילו שלב לפני כבר מתחיל לזרום כסף ולא מעט כסף לתוך המועדון. אני רואה את זה, ולכן זה יכול להקל על ההחלטה בנוגע לכמה שחקנים. תומר, תראה, הכל נכון, כל הסוגיות הן נכונות. אני רואה את זה אחרת. אני חושב שהמועדון כבר בשלב כזה היה צריך להיות קצת עם החלטות יותר מגובשות לגבי 99% מהסגל. אבל אתה יודע, זה הראייה שלי וההסתכלות שלי, תומר, אבל אני חייב... תקציב, יניב, תקציב עם כל הכבוד, רואי... כן, אבל לא נוגעים בתקציב, הנה, תומר אמר במפורש. בסדר, אבל רואי, התקציב לא יקטן, אבל לא יקטן, לא יקטן. בדיוק. אוקיי, ימים יגידו, אבל תומר, אני רוצה רגע לגעת איתך בסוגיה של איביץ', עשית איתו רעיון כמו שאתה יודע לעשות. מה, איך התרשמת מהבן אדם? מה, עוד פעם? איך התרשמת מהבן אדם? איך הוא? תגיד. תשמע, אני מכיר אותו שנה, אני לא צריך להתרשם ממנו ברעיון הזה. אני יודע בדיוק מי זה איביץ', אני אתן לך דוגמה. כן.
והשחקנים ניגשו אליו בשבועיים האחרונים ואמרו לו, אתה מכיר את המשחקים האלה, קטן, שאתה עושה לפני האימון, קצת 2x4, קצת כדורגל, כן, טניס כן, כזה, כן, אתה מכיר את זה? בטח. אין את זה במכבי תל אביב. מה זאת אומרת? אז באו אליו כמה שחקנים ואמרו לו, תשמע, אולי לקראת הסוף, קצת 4x2, קצת זה, הוא כמעט אכל להם את הראש. אוקיי, אוקיי, יפה. דייביץ', אוקיי. לא משנה כלום, הולך בדרך שלו, לא מסתכל לא ימינה ולא שמאלה, מעמיד בדרך שלו בעבודה קשה ולא משנה דברים. הוא נשאר בוודאות? זה בדיוק מה שהביא גם להצלחה כנראה של מכבי תל אביב. תומר, דורון, מה אמרת? הוא נשאר, נראה לי שכן. הוא נשאר בוודאות, תומר? כרגע הוא נשאר, בוודאות אנחנו לא יכולים לדעת אם עוד שבועיים יקבל הצעה מהליגה הגרמנית, אני סתם זורר, אז ברור שהוא לא יישאר. כרגע, והערב? יש לו חוזה לעונה הבאה, הוא חתום בקבוצה, וכרגע הוא מכין את הקבוצה על הצעד הטוב ביותר לעונה הבאה. תומר, הערב, איזה מכבי תל אביב אנחנו נראה פה? אם אנחנו נראה את מכבי תל אביב ששיחקה מול נתניה לפני שבוע, אנחנו נהיה בבעיה רצינית מבחינת מכבי חיפה, כי הם שיחקו את אחד המשחקים הטובים שלהם, והם עשו לחץ מטורף על כל המגרש, ואני מזכיר לך ששבוע שעבר לא היו בסגל, לא דור מיכה, ולא אלירן עטר, ולא שחקנים... והשבוע הם בסגל? מיכה, אלירן עטר, הם בסגל השבוע? הם פה? עטר חוזר לסגל, אצילי עדיין לא יהיה בסגל, ודור מיכה עדיין לא יהיה בסגל, ועדיין, עם כל זה, אתה יודע, זה לא משנה, יונתן כהן פותח, שכטר פותח, אם אין אותו. שכטר פותח, יש לו את הכלים על מנת לשחק את הכדורגל הטוב שלו, ומי שראה את המשחק שמכבי תל אביב נתניה בשבוע שעבר, מבין שלא צריך לתלות הרבה תקווה בזה שמיכה ואצילי לא בסגל. חברים יקרים, אני נפגש בערב. תודה רבה לכם. תודה. דורון, אתה יכול ללכת לנוח קצת. דורון, תלך תישן קצת, אתה יכול. גדול. ביי חברים, ניפגש בערב. בן פורט, איזה כיף שאתה פה לידי, צמוד. אהלן, אהלן. מה העניינים? מה קורה? קרה לא עובד בחוץ ה... אוזניה, שומעים רק בצד אחד. סתם. רציתי להיכנס, להיות יותר קרוב. בכיף. יאללה, אז גם השבוע אנחנו הולכים לפנק את המאזינים שלנו באמבורגר, בארוחה זוגית, בבורגר סלון. כל מה שהם צריכים לעשות זה ככה. כל מי שחושב שהוא מומחה בכדורגל ויודע הכל על מכבי חיפה, הפועל חיפה, יכול להיות שזה השבוע שלו. אז בורגר סלון, המומחים לבשרים, בוחנים אתכם המאזינים. שלחו לנו וואטסאפ עם המילה בורגר סלון למספר 0526-250-250. בהמשך השעה נעלה שניים מכם לדוק רב ראש בראש, נבחן עד כמה אתם מומחים בכדורגל. מי שיענה נכון על יותר שאלות, תזכה בארוחה זוגית, מתנת בורגר סלון. רק נגיד שרשת בורגר סלון מבית לימוזין, עכשיו ביצענו סמי אופר, אווירת ספורט עם מסכי טלוויזיה ואלכוהול. זה הזמן שלכם להגיע להתחמם לפני המשחק או לחגוג אחרי, עם המבורגר מבית לימוזין, מבשר עגל, טלה. במהלך השבוע מבצע 1+1 על כל הבירות, רק צריך להגיד הזרה שצריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. נתנו לי להגיד את המשפט הזה. חברים, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות מונסניור, 38 שנות ניסיון, כי יש רק בית אחד לחליפות לגבר. מונסניור, הרצל 48 והחנייה חינם. אתה מבין את זה שלא גנץ, לא ביבי, לא שביבי, אף אחד לא ישמור עליך. דאץ נגד כל העולם. למה עוד 20 שנה, אם אפשר אפשר לזרוק אותם הביתה? דאץ נגד כל העולם. ליאור דאץ מתרגז ומרגיז את כולם. 62, רק ברדיו חיפה. אז אני רוצה דירה חדשה בנהריה, ושתהיה מרווחת עם מרפסת, ופארק קהילתי פרטי מלא ירוק ו... רגע, ממי, שלב שלב. לאור ההצלחה, אזורים צמרות נהריה גאים לפתוח את שלב ב'. דירות 4 ו-5 חדרים, עכשיו במחירי השקה. לפרטים כוכבית 5161. היום זה קורה, יריד מחירות ועודפים ברשת אייס. הנחות מטורפות של עד 50%. מיטת ילדים מעץ מלא עם מיטת חבר וגם שתי מגירות רק ב-1,249 שקלים. מבצע ללא מע"מ על כל מחלקת אוטו דיפו. רק היום ורק בסניפי אייס. ביג צ'ק פוסט, חוצות המפרץ, קריית אתא, נסרת, עין שמר, עפולה ובאייס רגבה. מהרו, המלאי מוגבל. מבצע באופטיקה הלפרין, 71% הנחה על כל המשקפיים.
אופטיקה אלברין, כפוף לתקנון. איפה קונים צמיגים לרכב? רק באוטודיפו. מבצע צמיגים מטורף, 4 צמיגים לרכב, רק ב-600 שקלים. ברכב סומכים על אוטודיפו. ברכב סומכים רק על אוטודיפו. עכשיו בתמנון, כל קולקציית הקיץ עד 70 שקלים, כולל ג'ינסים ושמלות. תמנון. דיבני סנטר, המרכז הגדול בישראל לעיצוב כל הבית. חיפה מול לב המפרץ. יש אירועים שלא סתם שווה ללכת עליהם. שווה לדלג, לקפוץ, לרוץ עליהם. משרד התרבות והספורט מזמין אתכם לאירועי שבוע ספורט ישראל. מ-17 ועד 24 במאי. מגוון פעילויות לכל גיל ולכל המשפחה, ממש ליד הבית. אולימפיאדת הילדים במכון ווינגייט, מרוץ הלילה בבאר שבע, סובב ירושלים באופניים, ועוד המון סיבות טובות לבוא בבגדי ספורט. לפרטים חפשו בגוגל שבוע ספורט ישראל. היי, כאן שלומי קוריאן. מחפשים לקנות רכב? אל תהיו מטורטרים. ייכנסו לאלבר, תענו מהנחות קיץ לוהטות על המון מכוניות, ובתוך שעה תצאו עם רכב חדש. מי שנכנס לאלבר יוצא... אלבר. כפוף לתקנון. טורנדו במחירים נמוכים במיוחד לקראת הקיץ. מזגן סאגה 1 כוח סוס מבית טורנדו, ועכשיו רק ב-1,190 שקלים, וגם 5 שנות אחריות. מבצע באופטיקה אלפרין, 71% הנחה על כל המשקפיים. אופטיקה אלפרין, כפוף לתקנון. צמאים למשהו בריא? הצטרפו עכשיו למבצע של מי עדן. רכשו את בר המים המתקדם עדן סטורם, ותקבלו כרטיס דרים קארד בשווי 300 שקלים מתנה. מי עדן, כוכבית 2929, כפוף לתקנון. נו, איפה רמי? הוא כבר היה צריך לחלק לנו לחם. בטח נתקע בבנק, עושה ביטוח משכנתה. בלי להשוות קודם בביטוח ישיר? איזה עצלן! הוא היה יכול בקלות לחסוך הרבה כסף, זמן, וגם לחסוך לי את הרעב. איזה רעב, כבר שעה אתה אוכל לי פה את הראש. למה לעשות סיפור מביטוח משכנתה? לא משנה איזו הצעה קיבלתם, ביטוח ישיר מתחייבת לתת לכם הצעה זולה יותר בביטוח המשכנתה. התקשרו עכשיו. כפוף לתקנון. IDI, חברה לביטוח. אשתך הפתיעה אותך והזמינה את חמותך לחופשה המשפחתית. ביטוח ביטול טיסה חינם בשופרסל טראבל למשלמים בכרטיס אשראי שופרסל קארד. שופרסל, שופרסל, שופרסל טראבל, חופשה שמחזירה לכם כסף. להזמנות התקשרו כוכבית 5890 או היכנסו לאתר שופרסל טראבל. לחברי מועדון בלבד, ההחזר לקניות בשופרסל כפוף לתקנון ולתנאים באתר. צמאים למשהו בריא? מיידן, טיפה מהטבע. סוללת גיבוי ב-40 שקלים, רק באירוע השקה שיתקיים ביום שני הקרוב, בחנות שיומי בקריון. לפרטים נוספים, חפשו שיומי, היבואן הרשמי בפייסבוק, בכפוף לתקנון. יונדאי חוגגת 25 שנה בישראל, כל הדגמים, בכל אולמות התצוגה, בחגיגת התוות של פעם ב-25 שנה. בואו לחגוג איתנו, 17-24 במאי, יונדאי. לפרטים חייגו, כוכבית 8241. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, צהריים טובים, דודו בזק, דובר מכבי חיפה. מה העניינים, דודו? בסדר גמור, מה נשמע? חזרת? כן, חזרנו, לא שכחנו. איך היה? איך אפשר לשכוח דבר כזה? שכחנו? כבר נכנסנו לעבודה, שבועיים, אתה יודע. דודו, זה הבית השני, לא? כן, לגמרי. איזה כיף. אחלה מדינה. כן, חבל על הזמן. דודו, ערב מכבי חיפה ומכבי תל אביב בסמי עופר, משחק אחרון לעונה בסמי עופר. יש התרגשות קטנה או שאתה יודע, בגלל המצב הלא הכי, הכי, הכי טוב, אז באים בשביל לסיים. עוד פעם, אני לא שמעתי אותך טוב, יניב. אני אומר, משחק אחרון של מכבי חיפה ערב בסמי עופר, משחק אחרון של העונה באצטדיון שלנו. איך ההרגשה? קודם כל, הרגשות מעורבות. ההרגשה היא מעורבת בעונה הזו. התחלנו את הדרך. נצף את השורות. עכשיו שאנחנו מוליכה, מה שנקרא, סוף כרטיס לאירופה. אז זה סוג של מבחן מאוד גדול, גם היום וגם בשבת נתניה. הרגשות הם סוג של העונה שקשה קצת
לקחת אותה ולשים אותה באיזה מסגרת ולהגיד את עונה שנזכור אותה. אבל אתה יודע. וואלה, אתה יודע מה, אני אוהב את הכנות שלך. אני אוהב שאתה מדבר בכנות. אני אגיד לך למה, אני יושב פה מדי יום עם דולר, אנחנו מכינים את התוכנית, זה הסיום, אנחנו גם מסיימים פה בעוד שבוע, משהו כזה. מנסים לסכם טעונה, מחפשים לראות את הדברים, שניקח את הדברים הטובים. וחוץ מהקאמבק, אתה יודע, שבא מרקו והפך את הקערה על פיה. שמע, הייתה פה עונה מטורפת, דוד מוחמד הלך, אלי גוטמן, זה לא הגיוני, אתה... רכבת הרים אמוציונלית מאוד. אתה יודע, ברמות כאלה שהתחלנו אותה עם החבר'ה מהולנד. אחר מכן באה אלי ושלושה שבועות, והרגשנו המחאה של הקהל. הרגשנו במקום מאוד מאוד נמוך, ובא מרקו עם השקט שלו. אתה יודע, כל הרעש... דודו, אבל אתה יודע, אתה מכיר אותי לא מהיום, אני באדם של פרקטיקה. מה לומדים בעונה כזאת? בסופו של דבר, אתה יודע, שאנחנו מסיימים את העונה הזאת, מה ניקח ממנה? מה נלמד ממנה, דודו? קודם כל למדנו שלושה דברים מהנקודת מבט שלי, שאני אקח מהעונה הזו, זה שהמועדון הוא מאוד מאוד חזק. הקהל מאוד אוהב את המועדון הזה. אתה יודע, ראיתי השבוע באחד האתרים, שמשחק האליפות של מכבי תל אביב הגיעו 7,700 אוהדים, ואני מסתכל על הקהל שלנו ואני אומר, וואו. זה פשוט, אני יודע ש... דודו, אבל אתה יודע... הדבר השלישי שאני לוקח זה שהחומר המקומי, אם זה המאמנים המקומיים, כל הצוות שלנו הוא מקומי. שחקנים מקומיים, שחקני בית, צריך להאמין בהם. צריך לתת להם יותר להאמין בהם, ועם חיזוק נכון, הם באמת... זו כבר פרשנות שלך, וגם שלי, גם אני מסכים איתך בקטע הזה, שלקחת את החומר המקומי ולהאמין בו. השאלה, אתה יודע, באמת... מה כשיאנקל יושב, או אסף, או כל ראשי המועדון, אתה יודע, אני לא רוצה לקחת לך למקומות טובים, זה שאלות שאני שואל את עצמי, אני גם לא מצפה ממך לתשובות. מה הם למדו? כי דודו, אתה יודע, בחדינה, כנסו פה טעויות, קשות, מכבי חיפה לא סתם נמצאת איפה שנמצאת, אני לא רוצה לקחת לך למקום הזה. אני מאמין שמכל... על מה הם מסתכלים במראה? וואלה, אתה יודע, איך הם יכולים להבטיח לנו ששנה הבאה אנחנו נהיה במקום הזה? תראה, קודם כל הם גם לומדים, כל שנה כזו, גם יאנקל. שאלה מה? גם אני. דודו, כי אנחנו מוצאים את עצמנו בסופו של דבר באותה סיטואציה. אתה יודע, גם בעונה כזו, שהיא עונה קשה, קשה מאוד, אתה מבין, זאת אומרת, שהתחילה מאוד מאוד קשה, והמשיכה הרבה יותר טוב, אתה מבין ששחקני בית לצורך העניין, או פרי הרד, כך, מקרה של פרי הרד, כן? שחקנים שצריך לתת להם יותר את האמונה, צריך לחזק אותם, ושהחזרה של אבו פאני, שיוצאת לשחקנים צעירים גם כן את הגשר הזה לשחק. דודו, זה מה שאנחנו ניקח העונה הזאת, את הרד, את אבו פאני. כל הרספקט, ואתה יודע כמה אני אוהב את החבר'ה הצעירים האלה. אתה צריך לקחת את הדברים גם הטובים מהעונה הזו. היו כמה דברים טובים. אגב, אתה יודע מה הדברים הטובים? שאני ישבתי פה וכל הזמן דיברתי, אני אגיד לך משהו, רגע דודו, הדברים הטובים, אני ישבתי פה ואמרתי מהפכת צעירים וכאלה, ואתה יודע, והרבה אנשים מהמועדון קפצו, קטן בבל את המוח, כי אני חושב שבשביל לבנות פה בסיס, ואתה היית עד לבסיס הזה הרבה שנים במועדון, שהחומר המקומי זה הבסיס שאפשר לקחת בנו. השאלה, אתה יודע, אבל אני גם שומע הרבה קולות שאומרים הם לא מספיק טובים. אני אגיד לך מה, לא מספיק טובים זה ברמה, אתה צריך לשפוט אותם בעונה הבאה. השנה הזו הם עשו דרך מאוד ארוכה, חבר'ה צעירים האלה. זה חבר'ה צעירים שבאו בתקופה מאוד מאוד קשה. אני מזכיר לך שוב פעם, אני לוקח אותך אחורה, לחודש המטורף הזה שעברנו, שההולנדים עזבו, אלי בא, עזב, והחבר'ה צעירים, מחאה על הגדרות, אנשים, הקהל היה באמת בסוג של לא מבין מה קורה, והחלק ישבו על הגדר, חלק מחו. והחבר'ה צעירים האלה לקחו את המקום שלהם, ולקחו את מכבי חיפה על הגב שלהם, והביאו אותה קדימה. עכשיו, אני לא בא ואומר לך שרצנו לאליפות, זה לא שם. אבל הם הצליחו להביא את מכבי חיפה למקום השני, שזה לא דבר שאני מבטל אותו מהנקודת פתיחה שלהם. מסכים איתך לחלוטין. יחד עם זאת, אנחנו באים, אני ואתה, וכולנו. אנחנו, מכבי חיפה צריכה להילחם על האליפות, צריכה להיות שם, אני לא צריכה להיות הבאים פורמים, מכבי תל אביב. אבל אני לא יכול לשים את זה על הגב של הצעירים. יפה. ההתחלה, הגיבנת, אני צריך לבוא ולהגיד, עם מרקו בלבו, עם הצעירים, עם חיזוק נכון בקיץ, אנחנו צריכים להיות שם הרבה יותר גבוה. השאלה, אני מסכים איתך לחלוטין, הרי אתה יודע, אני גדלתי במועדון, ואני ואתה עברנו בקברה די ארוכה, זכינו בתארים, קיבלנו גם סתירות, קמנו, אתה יודע מה זה המועדון הזה, בקיצור. השאלה היא, אתה יודע, הרי מכבי חיפה שום דבר מלבד, ריצה לאליפות דודו, לא יכולה למכור כלום, הרי זה לא מעניין. עם כל הכבוד לאירופה זה נחמד וטוב, אבל אני מכיר את ינקלי, אני גדלתי אצל האיש הזה בין הידיים, זה לא מעניין. הריגוש שלו זה אליפות. השאלה, אתה יודע, אמרת, החבר'ה הצעירים באו ולא ידעו מה קורה. היום במועדון, דודו, לקראת עונה הבאה, יודעים מה קורה, יודעים מה הולכים לעשות, מה ההכנות, אתה יודע, אני שואל את עצמי שאלות, ואני לא יודע, אז תעזור לי. מרקו מאוד מבוסס בדעה שלו עם הצוות המקצועי וגם עם ההנהלה. יכול להגיד לך שהם לפחות פעמיים שלוש בשבוע נפגשים כדי לעבוד על העונה הבאה. אתה רואה את ההחתמות
של חבר'ה צעירים, כבר אנחנו מוצאים אותם בשבועיים האחרונים. זה חבר'ה שגם כן יהיו הסגל של מכבי חיפה בשנים הבאות. חבר'ה של חבר'ה צעירים מאפריקה, מגמביה, סליחה. ואותם חבר'ה, יחד עם הזרים שאנחנו הולכים להביא, ועוד ישראלים, לא הולכים לפה שינויים. דודו יקירי, אבל אתה יודע, עם כל הכבוד לצעירים... לא הולכים לפה שינויים קיצוניים, יני. דודו, אתה יודע, עם כל הכבוד לצעירים, ואין אחד יותר ממני שאוהב צעירים, ואתה יודע, זה טוב מאוד. הצעירים האלה צריכים עזרה. כשאני הייתי בבוגרים, דודו, אני הייתי לבוגרים, הייתי ילד עם כל הכישרון. אם לא היה לי את בנאדו, חרזי, כל האנשים מסביב, וואלה, לא הייתי מגיע לכלום. החבר'ה האלה אין אף אחד. השאלה, עם כל הכבוד לכל החבר'ה הצעירים שהם ממשיכים לבוא, ואני יודע כמה שמרקו מדבר ורוצה פה צעירים, אבל גם מרקו צריך להבין. אני דיברתי על התחלה, אני פשוט רציתי להשלים את המשפט ולהגיד עוד 5-6 שחקנים שהם בוגרים יותר. מובילים. מובילים הם אלה שיבואו ויתנו לחבר'ה הצעירים. זאת אומרת, הצעירים האלה כבר התחשלו, הם עברו לעונה קשה, הם עברו לעונה פשוטה. יחד איתם, אנחנו מאמינים... אתה יודע שבמכבי חיפה אין דבר כזה עונה פשוטה. שנה הבאה אתה תתחיל את העונה, אם אתה לא תרוץ לאליפות, מחזור רביעי, חמישי, אז החבר'ה הצעירים האלה לא פעמים הוא במצוקה, גם מנטלית וגם מקצועית. אני חושב שהם הוכיחו את עצמם, החבר'ה הצעירים האלו, מהנקודה הפתיחה שהם לקחו אותנו, יחד עם שחקני חיזוק שבאמת ישדרגו את הקבוצה, אנחנו צריכים להיות הרבה יותר גבוה למעלה. זאת אומרת, אני לא מדבר על המקום השני, אני מדבר על הפער. אני מסכים איתך לחלוטין. אני מסכים איתך, בגלל זה אני חושב שאם מכבי חיפה... אנחנו עובדים בשביל זה, אנחנו עובדים לא בשביל להיות 30 פור במכבי תל אביב. ידענו שזה ייקח לנו זמן. לא חשבנו שזה יהיה השנה, כי השנה זה נתחיל באמת רע מאוד. אבל פתאום התקרבנו ועוד התקרבנו, אנחנו באמת שואפים להגיע לכמה שיותר גבוה. כמו שאתה אומר, מכבי חיפה זה מועדון, ששואף להגיע הכי גבוה שאפשר. זה לא שואף, זה ב-DNA של המועדון. מכבי חיפה כל דבר מלבד לאליפות, לדעתי, אלא מה לחפש. אבל אני חושב שהשורש של העניין, ואתה גם לא חייב לענות לי, אז אני גם לא רוצה לקחת אותך לשם, שאלה עם ינקלה ואנשים זיוו הקרובים אליו, באמת הבינו את הטעויות שנעשו פה לאורך שנים, כי נעשו פה טעויות. מכבי חיפה, דודו, לא סתם נמצאת איפה שהיא נמצאת היום, ולא סתם היא מחפשת את עצמה מחדש. השאלה היא, אם הפיקו והבינו, כי נעשו פה טעויות. אני מאמין שמכל עונה כזו, גם העונה הזו, מסיקים מסקנות. אני יכול להגיד לך משהו אחד על ינקלה. אתה יודע, גם בשנים, אני מכיר את ינקלה כבר 12 שנה. בשנתיים האחרונות, השנה הזאת בעיקר, לא ראיתי אותו כל כך רעב, כל כך הרבה פעמים. ברור, אין פה ספק לגבי הרעב שלו. אני אגיד לך מה, הוא כל כך רוצה שוב ועוד ולתת, לבוא. זה המזל, אתה יודע של מה? דודו, זה המזל של כולם, שהרעב שלו והטירוף שלו עדיין לבוא ולתת. האנשים תחתיו, אסף שהוא יושב, הוא מבין, דודו, שנעשו פה דברים פחות טובים במהלך השנה וצריך לתקן אותם בשביל שנהיה במקום אחר. הוא מודע לזה? כולם פה במערכת, מהראש. זה אני שמח. העובדים, הם אני אגיד את זה מאוד, במילים מאוד מאוד פשוטות. עושים את הכל באמת, באמת, להביא מכבי חיפה כמה שיותר רחוק, כן? אבל בוא, אנחנו באמת, אנחנו מסתכלים ומדברים על שנה הבאה, יש לנו משחק מאוד מאוד חשוב, כדי שבאמת נבוא ונעשה את ההמשכיות הזו, ושנה הבאה באמת נהיה במקומות היותר גבוהים, אנחנו צריכים להגיע לאירופה, וחשוב מאוד. מסכים איתך. המשחק היום בערב הוא מאוד מאוד חשוב, מאוד. כדי שנגשים את המטרות. אגב, אתה יודע, דודו, אפשר לשים גם לרגע, אתה יודע מה החשיבות במכבי חיפה למכבי תל אביב, עזוב רגע את אירופה, תציב בשביל הקהל, בשביל המועדון, בשביל האנשים, גם בשביל השחקנים, אתה יודע, שתהיה להם הרגשה טובה, תנצח את המשחק היום, אתה מבין? החשיבות של הניצחון למכבי תל אביב זה תמיד מעל כל דבר אחר, לפני אירופה. אחר כך אירופה כבר יסתדר לך, זה בקרמה, זה בדברים האלה. ללא ספק. מכבי תל אביב זה תמיד יריבה גדולה. זה לא עוד משחק כדורגל, זה משחק מעבר לכדורגל, זה משחק אמוציונלי, זה משחק של הבדלים בין קהלים. נכון. זה אפילו הייתי קורא לזה הבדלים של תרבויות. אנחנו, בתרבות שלנו, אוהדים שונים מהאוהדים של מכבי תל אביב, וגם, אתה יודע, זה... אין ספק שזה חשוב להרבה הרבה דברים, וגם לאירופה. דודו, כי באיזשהו מקום חלילה, אם מכבי חיפה לא תעשה אירופה השנה, זה עוד פעם להתקע, אתה מבין? ואסור שזה יקרה. זה מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. לצערי, בשבוע שעבר נגד חדרה, עד מלכנו להבטיח את זה. כנראה שאנחנו כמו העונה הזאת, התחסת את הדברים בדרך הקשה. דודו, לפני שנסיים, היו קצת, אתה יודע, מעידות, קצת בעיות משמעת, אתה יודע, אני באיזשהו מקום, אתה היית קרוב אלינו לאימונים, אני לא יודע אם אתה מגיע היום לאימונים, אתה נמצא בכפר גלים באימונים? כן. אז אתה יודע, אני כשאתה יודע טוב מאוד איך אני הייתי מתנהל, כל היום מריבות וכללות, והייתי תמיד בטירוף שלי. שאלה, אתה יודע, כשיש חבר'ה צעירים, אם יש מישהו שמאזן אותם, שקרוב אליהם, שמדבר איתם, שמקוון אותם, שלא נאבד אותם, כי אני חושב שאפשר להרוויח אותם. כן, האמת שיש, מה שאתה אומר זה ממש ממש מדויק ונכון, וזה רק באמת מי שתאמן במכבי חיפה, תאמן הרבה שנים, והיה צעיר במכבי חיפה, יודע באמת לעשות את ההבחנות האלה. להיות צעיר במכבי חיפה... הכי קשה בעולם. זה עדיין של מניטיים, ובוא, נגיד, זה לא מניטיים של עדיפות, אבל זה עדיין המניטיים של להגיע לאירופה. כל משחק, דודו. המשחקים האלה, חבר'ה צעירים, גם אם זה הוואט, גם אם זה שואה, שהם בני 20, הלחץ הוא לא פשוט. ברור, גם לנטע, גם לחפשי, גם לאופנוע רד. קח את שואה לדוגמה.
עבירות המשמעת שלו נעשות בגלל שהוא רוצה לנצח גם באימון. נכון. השאלה, דודו, השאלה, אני מסכים איתך, אני מאוד אוהב את הילד הזה, השאלה איך במועדון באמת מביאים את הילד הזה, שיפרק את העצבים, את השיגונות שלו, על הדשא, על הדשא במשחק, שיבוא ויוכל את השחקן יריב וייתן ניצם את כל משחק, כי הוא יכול. מאוד אוהבים אותו. אני יודע, מחוץ למגרש הוא אחלה ילד. כן, לא, גם על המגרש, אתה יודע, הוא ווינר כזה, הוא תמיד מאלה שהשחקנים שתמיד, תמיד אתה תרצה שהוא ישחק איתך. כן, אני יודע, אני קלטתי את הטירוף שלו. יחד עם זאת יש ערכים למועדון הזה. נכון. מאוד חשוב, נכון. מאוד לשמור, אם אתה מכיר את זה, אני גם כן, אתה היית מתאזן וזה, היית ברור, יודע מתי לעצור. ברור. אבל יחד עם זאת, אתה יודע, אנחנו למדנו להתמודד. גם אתה עלית בגיל 18. ברור. אבל לי היה את הדמויות שיתנו לי בראש המסתירה ויעצרו אותי. עכשיו אין, וזו הבעיה. אחת הבעיות. לא, אם ירדן שואה באמצע אמון עושה משהו לא נכון, כשאני עשיתי בגיל 18, רק בן הדוד תופסתי מהאוזן. היום עם כל הכבוד, מי יתפוס אותו מהאוזן? אז זה גם אחת הבעיות. לא, אני אגיד לך מה. באמת. איך אני שמח שהיית לשידור, התגעגעתי אליך. אתה יודע, לא דיברת איזה כמה חודשים כבר. תשמע, תמשיך, תמשיך. שגם אתה נסעת לחול, לא? איזה נסעת לחול? אני עובד, מה, אני כמוך יכול לטייל באמצע עונה, לנסוע לאן שאני רוצה? אני מחויב פה, יש לי חוזה גבר. כן. לענייננו, באמת, הניסיון שלנו, זאת אומרת, באמת לעזור לשואה. חייבים. הוא 3-4 חודשים במועדון גדול. נכון. הוא גם מאוד מסוכר, הוא מאוד מעניין את התקשורת. ברור. מתעניין בירדן שואה. מה שהוא עבר בבני יהודה זה לא דומה. לא. עם כל הכרות. שמיים וארץ, דודו, שמיים וארץ. אבל מחיר התקשורת, אתה יודע, אתמול ראיתי כתבה, רעיון בוואן. כן. עם הבעלים של בני יהודה, אברמוב. אוקיי. אברמוב בשנתיים, בשלוש שנים, סליחה, הביא שני גרים, כן? כן. עבר איזה סוג של מחאה, נכון. ובני יהודה מאוד קדימה, ומקצועית הוא מאוד מצליח, ובסוף הכותרת של הרעיון הייתה על ירדן שואה. אוקיי. אני רוצה רק להסביר, מה אני רוצה להגיד בזה, את העוצמה ואת את הסיכור של מכבי חיפה, היא הדבר המעניין. ולכן ירדן צריך גם לדעת להתמודד עם זה, ושחקנים אחרים, וזה לא, לא פשוט, אבל זה בסדר, זה חלק מהעניין של להיות שחקן במכבי חיפה. דודו, יש לך הרבה עבודה, אין מה לעשות, תעבדו. לכולנו. נכון. לכולנו. דודו, שיהיה בהצלחה הערב, זה הכי חשוב. תודה רבה. אחלה, דודו. זה חשוב מאוד. ברור, דודו, אנחנו שם מארבע כבר, מה תגיעו? למי אתה אומר תגיעו? מה אתה אומר תגיעו? אני מגיע לפניך. אה, לא, עדים, לא, עדים. אתה תגיע. אתה תשמע אותי גם, אל תדאג. דודו, שיהיה לך אחלה יום, ניפגש. ביי, תודה. תודה, תודה, דודו, בהצלחה. נעבור לעודים שלנו, נספיק כמה שיותר. מה קורה, איציק? אני מתנצל שהמתנת כל כך הרבה זמן. בסדר, יניב. רק אם היה דודו קצת יותר חריף, למה הוא נשמע לי כזה עדי שהם יעלו כמו... דודו רגוע. תגיד, איפה אתה לא היית לשידור כבר חצי שנה? מה קרה? לא מעלים. בוא תראה את ההודעות. נשלח את צילום מסך. תראה, בן פורט אומר לי יש תור ארוך. דבר אחי, הבמה שלך, אני איתך. מה נשמע? מצוין. גם סיפקת לך. יאללה, רוץ. מקודם עלו דורון ותומר, ודיברת איתם כזה, והתחלת לדבר גם על הנושא הזה, אמרת להם, אני לא מבין, כאילו אם לא נגיע לאירופה, אז לא ישקיעו. אני שומע בנימה, דורון ותומר הם לא עובדי המועדון, אבל אתה יודע, הם לא פריירים, והם יודעים כל מה שהולך שם. ונראה לי שאם אנחנו לא נגיע לאירופה, אז יהיה עוד פעם עונה בינונית. זה ככה, לפי מה שאני שומע מהם. אני אגיד לך משהו, אני כל כך סקפטי לא מעט פעמים לגבי רכש וכאלה במה שקורה פה, שאני לא בטוח שגם אם תגיע לאירופה לא תהיה בעונה בינונית. אין גרנטי לכלום. אבל לא, אני אומר, נגיע לאירופה אולי בלי כוונה, אבל אם זה... לא, השאלה אם פתאום השקעה גדולה כן תעשה לך את זה, אבל אני חושב שאם תביא לפה 5-6 תותחים שיעזרו לחבר'ה הצעירים, אתה תהיה בעונה בינונית. לא דעתי. בלי קשר, גם אם לא הגענו לאירופה, התחלנו את השנה... מסכים. ירידת ליגה, פתאום אנחנו מקום שני, בסדר. גם אם לא תגיע לאירופה, אתה צריך לחזק את הקבוצה, אין קשר. צריך, מה זה, צריך לעשות, בסדר, אז לא נהיה באירופה, לא עוד שנה תהיה על הפנים, צריך שנה לאליפות, זה דבר אחד. דבר שני, זה מראה כאילו שקודם כל, רק מתודע, לפי משחק, אם ניצחנו, אז מדברים על... בגלל זה גם טענתי שאני חושב שכבר הצוות המקצועי צריך להיות עם 99% תוכנית עבודה מוכנה לעונה הבאה, בלי שום קשר. אין תוכנית, אתה לא רואה שכל שבוע אומרים משהו אחר? רע מאוד. את באר שבע, אמרו, יאללה, בוא נחתים את פריי, לא משנה, הולכים על כל הקופה, בוא נביא עוד שתי תותחים. איך שהפסדנו לחדרה, אולי נשאיר את רמי גרשון, אולי נשאיר את זה, אז איפה בוא? לא. אין פה שום דבר שחושבים עליו מראש. אוקיי. זה אחד, טיים, עם כל הכבוד לצעירים, גם לערד, גם ללוי, גם לזה, עם כל הכבוד, אם אנחנו רוצים לרוץ לאליפות, צריך לבנות אותם בסגל, הם די טובים, אבל נגיד, אופרי ערד הוא טוב, במערך של שלושה בלמים. שנה הבאה, אם אנחנו רוצים להתמודד על אליפות, אנחנו צריכים לשחק עם שתי בלמים, ולא עם שלושה בלמים. זה ככה אני חושב לפחות. אוקיי. אם מכבי חיפה לא התרגלה בחיים לשחק שלוש בלמים. שלוש בלמים זה נסוג קצת. אוקיי.
זה עוד דבר. ודבר שלישי ואחרון, אני חושב שהיום משחק נתון אחד נגד מכבי תל אביב, כמו שהנוער שלנו ידעו לבוא ונצח את הנוער ובשביל להישאר, והיו חייבים לנצח מכבי תל אביב בנוער, שהם הרבה יותר טובים מאיתנו בנוער, גם השנה במיוחד, ידעו לבוא ונצח אותה משחק אחד נתון, אז גם הבוגרים יכולים לעשות את זה. אני מסכים. יש בעיניים, זה יכול לקרות. אני מסכים. אני מאוד מקווה שזה יקרה. אני חושב שמכבי חיפה, כבר אמרתי את זה מעבר לעניין של אירופה, המשחק הזה יותר, מאוד חשוב על היוקרה. לא יכול להיות שמכבי חיפה עדיין לא ניצחה את מכבי תל אביב במסגרת הליגה בסמי עופר. לא, אתה לא יכול להפסיד. אתה חייב לסיים את העונה הזאת בטעם מתוק וטוב. זוהי דעתי, ואני חושב שאפשר לנצח את המשחק הזה. וניצחו אותנו פעמיים, גם אנחנו יכולים לבוא לנצח מכבי תל אביב. עם כל הכבוד, אין שם לא רונלדו ולא מסי. אני מאוד מקווה שזה יקרה. אין מה להגיד, אבל משחק אחד נתון צריך לבוא לנצח אותם. יש לנו חשיבות למשחק הזה מעבר למכבי חיפה ומכבי תל אביב. זה על מקום לאירופה. נכון. זה על עונה שלמה כמעט של שנה הבאה. אז בואו, שיעלו עם תירוצים. הלוואי. השחקנים או מישהו שומע את התוכנית הזאת, שיעלו בטירוף היום ואפשר לנצח. אפשר לעשות את זה היום. והכל תלוי בהם בראש, איך הם יעלו היום. מסכים איתך. ויגידו, הם יותר טובים מאיתנו, בוא נחכה מאחורה, כמו ששמעתי שדורון, שמרקו רוצה לעשות, לחכות מאחורה רק בשביל לא לספוג, אז אולי יהיה 0-0, לא יהיה יותר טוב. איציק. אם אני אומר במחשבה כזאת, לא נראה לי שנצליח. וואלה, אני מסכים איתך. להיות נסוג, לא הצלחנו. בואו נקווה מאוד שמכבי חיפה תעשה את מה שצריך היום. איציק, אני מודה לך. תודה. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. בחסות מונסניור, 38 שנות ניסיון, כי יש רק בית אחד לחליפות לגבר. מונסניור, הרצל 48 והחנייה חינם. השבוע, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה ואופר גרנד קניון בוחנים מה אתם מעדיפים. בכל בוקר נמרוד, יוסי וארז יתקילו אתכם בסיטואציות מביכות, מצחיקות ומאתגרות. אתם תבחרו ותסבירו מה הייתם מעדיפים לעשות בכל סיטואציה ותוכלו לזכות בפרסים שווים מתנת אופר גרנד קניון. מעדיפים את יריד העודפים של אופר גרנד קניון. בתאריכים 19 עד 25 במאי, שבוע ימים של הנחות ענק, עד 70% הנחה על מגוון מותגי אביב, קיץ 2018. פרטים נוספים באתר הקניון. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר. אחים שלי, כאן סמיו. רק בחברת סלולר ווי, המחיר לא משתנה לעולם. סלולר עם 80 ג'יגה ב-33 שקלים לחודש לכל החיים. אצל כל חברות הסלולר האחרות כתוב בחוזה שהן יכולות להקפיץ את המחיר מתי שבא להן. מוסר אסקל, מחיר קבוע לכל החיים יש רק בווי. להצטרפות ייכנסו לאתר או חייגו כוכבית 0051. כואב לכם הגב? סובלים ולא מוצאים פתרון? רמי איסאווי הוא המומחה לפתרון בעיות אלה. טווינה לונה, 0506-4241-42. היום זה קורה, יריד מחירות ועודפים ברשת אייס. הנחות מטורפות של עד 50%. תנור בנוי נרוסטה, רק ב-579 שקלים. ארון הזזה, דגם רואי, רק ב-399 שקלים. שולחן מתקפל ענק עם 4 כיסאות של קטר, רק ב-199 שקלים. רק היום ורק בסניפי אייס. ביג צ'ק פוסט, חוצות המפרץ, קריית אתא, נסרת, אין שמר, אפולה ובאייס רגבה. מהרו, המלאי מוגבל. ביטחון בחיים חשוב, וגם לברכיים. שאלו את האורתופד על ארטריז של חברת פרינג להקלת כאבי הברכיים. לפרטים נוספים חפשו אותנו בפייסבוק. ארטריז מורידים את הכאב על הברכיים. הגיע הזמן להתקדם לפרויקט ווי של יובל אלון בשכונת הרכבות בקריית ביאליק. סטנדרט זה סטנדרט. דירה זו דירה. מיקום זה מיקום. חינוך זה חינוך. ופארק זה פארק. לפרטים כוכבית 35-36. צריכים משקפי ראייה? עכשיו בקרולינה למקה. כל משקפי הראייה רק ב-250 שקלים. כן, מחיר כזה עוד לא היה. כל משקפי הראייה ב-250 שקלים. כולל מסגרות, עדשות וציפויים. כפוף לתנאי המבצע. קרולינה למקה ברלין. לא משנה איזו הצעה קיבלתם בביטוח מקיף לרכב, בביטוח ישיר תשלמו פחות. מצטרפים ומקבלים את ההצעה הזולה ביותר. בהתחייבות. ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח, כפוף לתקנון. דמיינו שאתם נהנים מ-YES ב-49 שקלים לחודש. בעצם אל תדמיינו, אין סיבה. הצטרפו ל-YES רק ב-49 שקלים לחודש, לחודשיים הראשונים כולל VOD, ותענו משוברי קופות ומסדרות מהטובות בעולם. ימים אחרונים למבצע, אז חייגו כוכבית 28. Yes, כפוף לתנאי המבצע. עכשיו בתמנון, כל קולקציית הקיץ עד 70 שקלים, כולל ג'ינסים ושמלות. תמנון.
עכשיו בלופינסקי טרייד אנד ליס. סקודה אוקטביה, שנת 2015, מיד ראשונה, מ-59,900 שקלים. 22 עד 24 במאי, כוכבית 3008. צריכים משקפי ראייה? עכשיו בקרולינה למקה. כל משקפי הראייה רק ב-250 שקלים. כן, מחיר כזה עוד לא היה. כל משקפי הראייה ב-250 שקלים. כולל מסגרות, עדשות וציפויים. כפוף לתנאי המבצע. קרולינה למקה ברלין. תתחדשי, התקנתי לך טורנדו מאסטר איקס. אמן, עוצמתי. מהמם? זה מזגן לשנים. שנים? פה אנחנו בעצם נפרדים, טורנדו? מה? אתה משחק לי בלב, טורנדו. טורנדו מאסטר איקס, עם 5 שנות אחריות מלאה. בקיץ הישראלי, רק טורנדו. איזה אוכל טעים! זו ממש חוויה קולינרית. לא חוויה קולינרית, חוויה קולינריק. רשת קולינריק הגיעה למרכז חורב. מעדניה, אוכל מוכן, קצבייה ודליקטסים. בואו לקולינריק במרכז חורב. מחכה לכם חוויה קולינריק. גם שבולט אקווינוקס מחכה לכם ב-7 סייל של שבולט מ-139,900 שקלים. 7 סייל של שבולט, 7 ימי מחירות מטורפים שפשוט אסור לפספס. לפרטים חייגו כוכבית 3505, כפוף לתנאי המבצע. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, בן פורט שוב פה יושב בידי, מה קורה בן? כל בסדר, עוד שנייה נהיה גם עם הפעילות של בורגר סלון, כמו שהבטחנו, היה פה 2-3 כותרות שהייתי חייב שנייה לפני זה. יאללה. דבר איתך, זה אלמוג בוזגלו, סיכם בהפועל חיפה גם לעונה הבאה, הקשר ש... בוא נאחל לו בהצלחה, הוא עבר פציעה קשה, אחלה ילד וגם אחלה שחקן. באתי להשלים, הקשר שהיה פצוע ברוב שלבי העונה, יזכה לקרדיט מסילבס ועתיד לחתום בקרוב. התלבטות לגבי הז'ובל ותמש, גינצרי ומטרפסקי עתידים להיות משוחררים. אני תמש הולך הביתה, די כבר, אני כבר לא יכול לסבול את הדבר הזה. ודבר אחרון שרציתי להגיד לך, זה וינסנט קומפני, מונה למאמן שחקן אנדרלכט במקום פרד רוטן, אז אחרי ההודעה על סיום דרכו במאצ'סטר סיטי, אחרי 11 הוא לא יאריך את זה לעוד שנה? לא. אוקיי. הבלם קיבל תפקיד ראשון על הקווים וגם ישמש כשחקן מן המניין, ההחלטה הכי נלבת ורציונלית שלי. יפה. זהו, אפשר להיות עם בורגר סלון. הבמה היא שלך. צהריים טובים לחנן ולרועי. אהלן חנן. אהלן, צהריים טובים. צהריים טובים. אהלן רועי, אוהדים, מכבי, הפועל, שניכם מכבי, שניכם הפועל. מכבי, רק מכבי. בני יהודה. בני יהודה. יפה, רגע רועי, תגיד, איך עבר, איך היה הגמר? היה טוב. אני גם קרוב לחיפה, זה יצא טוב. תגיד, איך זה להיות אוהב בני יהודה? בלה, בזמן האחרון זה טוב. אתה גם אלה... זה היה התקף לב כל פעם. אתה גם אלה שמחו נגד ברק אברמוב? כן, שמע, לא יודע, היו לו כמה טעויות. אתה יודע, אני... המשחק באירופה עשה כרטיס ב-100 שקל, נסת לעשות קופה. אני חייב להגיד לך משהו, אתה יודע, אני ראיתי השבוע כתבה עם ברק אברמוב אחרי הגמר גביה, בערוץ הספורט. אני אומר לך, אני ישבתי בבית וירדו לי דמעות. כן. אתה יודע, אני בן אדם מאוד אמוציונלי, ואני מאוד מחובר על הכדורגל והסיפורי כדורגל. ישבתי בבית וירדו לי דמעות. אני חושב שהבחור הזה הוא בחור מקסים. הוא בחור אינטליגנט, שהוא יודע מה הוא רוצה מעצמו. ובני יהודה, רואי, ובני יהודה הרוויחה פה בעלים, שאני אומר לך שאם אני הייתי אוהד בני יהודה, אני לא כזה, אני רחוק מזה, הייתי מחבק אותו, ואומר לו תודה לרגע שהוא נמצא שם, וזו רק דעתי, ויש לנו פה פעילות, בוא נרוץ. יאללה, אז רואי, חנן, תהיו איתי, אני שנייה אחת עובר על החוקים. אני עומד לשאול אתכם עכשיו 3 שאלות בנושא סיכום העונה של החיפאיות. מי שיענה נכון על יותר שאלות תזכה בארוחה זוגית, אז זה הטוב מ3. רק חשוב לי להגיד, מי שיודע את התשובה להגיד את השם ואז תינתן לו זכות הדיבור, סבבה? מה להגיד? איזה שם? את השם, נגיד שאלתי שאלה ואתה יודע את התשובה, תגיד רואי, אני אתן לך את זכות הדיבור ותגיד את התשובה, במידה ולא ידעת השאלה תעבור לחנן והפוך כמובן, סבבה? יאללה, אז שאלה ראשונה, באיזה מקום סיימה הפועל חיפה את העונה הסדירה? רואי. רואי? חמישי? לא, לא, עצור, עצור, עצור. רואי, אתה עוד בני יהודה, אתה אמור לדעת מי היה בפלייאוף העליון. חמישי? אוי, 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 רואי, זה טעות קשה. לא, התבלבלתי עם הפועל. רגע, חנן.
יום השביעי אולי? גם טעות, הם לצערנו, לא לצערנו, שימו מקום 11 בטבלה. לא יהיה. בוא נגיד ככה. יאללה, בוא נקווה שהשאלה הבאה תהיה לכם יותר קלה. שאלה שנייה, כמה מאמנים ראשיים אימנו את מכבי חיפה במהלך העונה? שנייה, מי זה היה? חנן, שנייה אחת, אני רק רוצה לתת לכם, בלי עוזרי מאמנים כאלה, מאמנים ראשיים, לא שמעתי. כן, חנן. פרד רוטר, גוטמן, וזהו, שתיים. ו? חנן, אני אתן לך עוד, חסר לך? לא שומעים טוב את חנן, נראה לי נתקדם קצת. רואי, אתה יודע את התשובה? הלו? שניהם ירדו לנו, אני חושב, לא? שניהם ירדו לנו, לא? רועי, אתה איתי? מרקו בלבול. זה מרקו בלבול, זה היה מה שחסר, נכון? יפה מאוד. חנן, זה, אני התחלת נכון, פרד רוטה. לא, אני התבלבלתי, זה היה בלבול. אני כבר אגן פעם ראשונה. לא נורא, לא נורא. יאללה, שאלה, אם רועי יענה נכון נגמר, אם חנן יענה נכון נלך לשובר שוויון, שאלת נכון או לא נכון. במהלך העונה עברו מהפועל חיפה למכבי חיפה, שוב, מהפועל חיפה למכבי חיפה, שני שחקנים, זה נכון או לא נכון? מי? מי אמר? אופה, מי ירד? נשארנו עם רועי רק. רועי, אתה יודע את התשובה, גם אם לא אתה זוכה. יאללה, רועי, מברוק, במה הוא זכה? רוץ. יאללה. אז רועי, אתה זוכר מאיתנו בארוחה זוגית בבורגר סלון, רק נגיד שהקיץ התחיל ואין כמו הרעב אחרי הבילוי בים. רשת בורגר סלון מבית לימוזין, ביצטדיון סמי עופר, זה הפתרון המושלם עבורכם. המבורגר מבית לימוזין, מבשר עגל או טלה משובח. אז אם אתם חוזרים מבילוי בים, או אם אתם סתם תושבי האזור, נאות פרס, טירת הכרמל ועובדי מתם, בואו לאכול בבורגר סלון, ביצטדיון סמי עופר. במהלך השבוע מבצע 1+1 על כל הבירות, רק הזרה, צריכה מופרזת של אלכוהול, מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. רועי, תודה רבה, שיהיה אחלה יום. תודה רועי. מסכנת גם את הבטן של בן פורץ, אמרתי, הבירה. אמרתי, מי מקריא את העזרה? מי מקריא את העזרה לאלכוהול? האיש והבטן בירה. האיש והבטן השבורה. איך אומר סמי פורץ? תשמע, הוא הספיק להגיע, אני אפילו רציתי להטריד אותו, הוא אמר אני יוצא לפגישה. לא, היית בפגישה, 1.5, נכון? אבל הספיק. הגעת, יפה, נכנסת כרוצה. איך אומר סמי פורץ? עדיף קרס של חיים טובים מגיבנת של עבודה קשה. בן, אם אין את המשפט הזה. המצת את זה באמת. שמע, אחד המשפטים. אם סבא חי אומר לי את זה, לא תפסק כדורגל בחיים. סבא חומר, חום כלבים. יפה. מה קורה? חום כלבים בחוץ. ספקת, הכל בסדר? נהדר. כן? יופי, חמוד שלי. פרי גיים. מבחינתי ביום של משחק, בטח משחק כמו מכבי חיפה, מכבי תל אביב, כל מה שקורה עד המשחק לא רלוונטי. וואלה. עכשיו זה בזבוז זמן, מה שאנחנו עושים פה, שאנחנו יושבים פה, מדברים פה, בכלל כן. כאילו, גאללה, שיש שבע בערב, בוא נתקדם, כאילו, בוא נגיע לתכלס, מה... זה לגמרי, חברים. צודק. אתה יודע מה? סוף סוף הוא צודק. בא, סיכם את השידור. מה שאומר שהיום... פריגים טוב, פריגים טוב. אז אנחנו שעה פה תוכנים מים על רק צועקים. דודו בזק עלה, דיבורים. מה הוא מספר? מה אומר? אומר, לא מעט. אחלה, היה דווקא... כן, כן. אהבתי את הכנות. דיבר. גם עלונה הבאה? עלונה הבאה קצת קשה לו לפתח את הדברים, אבל... כי עונה בקרון היום זה... מאוד קריטי. לא נגמרה. לא, גם שבת הבאה מאוד, כן. יותר קריטי שבת הבאה. אבל איזה שבועיים, שבוע, מה זה? שבוע הבא בזמן כזה, נגמר? ייתכן וזה שבוע. הבנתי מדודו שזה ביום שבת, הוא אמר יום שבת. זה הצפי, זה הצפי שבת, שעה אחידה, כל המשחקים, אבל עוד לא פורסם רשמי. חשוב להגיד, עוד לא פורסם רשמי מהמנהלת. אוקיי, מה היה היום? אני... לפני שאתה אומר, סליחה, אווירה מויה, טוב, לא רוצה להגיד מה אומר, יבאס לי לשידור. מה אתה אומר? למה? אירה מבאס? כן, אמר לי 3-0 מכבי תל אביב. לא, למה אתה אומר את זה? ככה, כי הוא מבאס אותנו, זרוק על הביתים פה כל השידור. בקיצור, אני אומר היום ניצחון. בושה. מכבי תל אביב באה לא פריירית, איביץ' לא מרגיש סוף עונה, הוא לא פרייר. והשחקנים שכן בהרכב, זה לא הרכב משנית, זה הרכב... כן, שחקנים. זה שחקנים שהיו במהלך העונה באותה של הרכב הראשון גם. אבל עדיין, אני מרגיש... אמרתי אם אני הולך לא עם הראש, עם הלב, ואני לא אגיד, אתה יודע, כי בתכלס מכבי תל אביב אמורה לנצח אותנו, זאת האמת, אבל היום אני אומר ניצחון 2-1. של גברים.
של לחימה, ועל כל ההפסדים וכל הבושות, כל העונה. כן. כן, תת לאנשים איך בראש מורם. הקהל לצוף לא יגיע היום כבר, הוא כבר שבע. אני שמח שבאת. הם אחרי שבוע חגיגות, הם אחרי שבוע לייב פארק ראשון לציון, צלחות, ברי, עניינים, בילויים. הם כבר עם הראש בווגאס, בגלגל. זה הזמן. יאללה. אתה יודע למה אני שמח שבאת? אני לא אגיד לך מה זה אמר לי בפרסומות, ומה, טוב, עזוב. לא מבינים כלום אבל. אבל הם לא מבינים. אהבתי את זה. מתי שבע? מהפה שדולב לאלוהים, אנחנו צריכים לסיים. 2-1, ירוק. הלוואי. אני אגיד לך עוד משהו בשבילך ולכל החברים שלך. כן. הלוואי והגול השני, גול הניצחון, דקה 88 ירדן שואה. איך? הלוואי. איך? הלוואי. כל הציניקנים שחושבים שזה, כן. כן, זה גול גדול כזה. זה גול גדול, ויזרוק את החולצה. כן, אתה יודע מה, כן. אבל זו זריקה אחרת אחרי הגול. כן, הלוואי, אחד לדעת. יואו, טוב. הוא זורק, אני אשחק. אני גם אזרוק. בא נשחק, אני אומר לך, אני גמור, הדלקת אותי בשנייה. יש פה שש בשבוע. איפה החיים שלי, חברים. בהצלחה למכבי חיפה, אני אפגש מחר. ביי. ביג דיל! רוצים מכונית? בואו לאוטו סנטר ותענו.